אנחנו לא צריכים סרטון הסתה, אבל אם היינו עושים סרטון הסתה, היינו מתחילים בקטע וידאו מאיים. היינו לוקחים דמות כמו מנכ״ל אם תרצו. שלום לכם, אני מתן מתנועת אם תרצו. ואז מספרים לכם על השקרים שלו בתוספת מוזיקת רקע מפחידה. איזה ארגונים בדקת, אם תרצו הכל פתוח. לא נכון. ואז היינו מראים לכם מישהו שתרם לי אם תרצו. Then Dodson a hunter. Hitler was a hunter. It suggests that this man is at least going to be partially Jewish, as was Adolf Hitler. היינו מזכירים שבאם תרצו היה מי שחשב שלקחת כסף מכל אחד זה בסדר. ואז היינו עוברים לשקרים של מתן פלג על מימון ארגוני זכויות אדם. קרן פלסטינית שנמצאת ברמאללה. וואלה, כסף פלסטיני? הוא אומר היא יושבת ברמאללה, שואלים אותו מי מממן, הוא אומר... יכול להיות שמתן משקר? ידוע לך? כן, ידוע, אבל הוא לא אומר אותה. אני אגיד לך, אז למה לא סיפרת? למה אמרת פלסטינית? אם היינו עושים סרטון הסתה, היינו משתמשים בהאשמות כמו... וכולנו יודעים שזה לא רק מתן. אני רוצה לברך אתכם, את רונן שובל, יושב ראש האגודה אם תרצו. אנחנו לא צריכים סרטון הסתה, אנחנו יודעים לאן זה מוביל.